שלום לכם. בדרך כלל כשאני שומע את האות, מיד אני מתכונן להגיש איזו שיחה, ראיון או משהו בדומה לזה, אבל לא, לא, לא הפעם. הפעם קיבצנו עבורכם את מיטב השיחות המעמיקות, מרחיקות הלכת ומנוסחות להפליא של עורך הדין ציון אמיר. מאוד מומלץ לכם. שלום לכם, גבירותיי ורבותיי. אנחנו בערוץ טוב, ואתם מוזמנים לצפות בנו גם בדרך היוטיוב היוט, וגם באמצעות ה... אתר שלנו, אבל אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. ים של חומרים איכותיים, תוכן איכותי של ממש ייפתח בפניכם כמות גדולה. הישר עליכם ולפני כולם. שווה, לא? זהו זה. אנחנו היום עם אורח, אורח בפעם ראשונה במסגרת הזו מבחינתי, עורך הדין ציון אמיר. רציתי להגיד הידוע בכינויות ציון אמיר, אבל יאללה, לא אמרתי, רק רציתי להגיד אהלן ציון. אהלן. אני שמח מאוד שאתה פה, ואנחנו נדון היום, נעשה מסע לא פשוט, נעשה אותו בכמה פרקים. אנחנו נתחיל עם נתניהו, משפטו והרפורמה. האם המשפט יושפע מהרפורמה? איזה שאלה... מכשילה. היא, היא גם מכשילה, <laughs> אבל היא גם מורכבת. וכמו שאלות כאלה מורכבות, אין, אין תשובה קצרה. אין לנו זמן של כן ולא. יש לנו. אבל דבר אחד ברור, אלה שתומכים בנתניהו יגידו אין קשר בין שני הדברים ואלה שמתנגדיו של נתניהו יגידו יש גם יש קשר, איך אני יודע את זה? כי הם אומרים את זה כל הזמן, הם אומרים, הם קוראים לו הנאשם רוצה להימלט מאימת הדין ולכן הרפורמה באה לעולם היא תבוא לעולם, ואולי כל מיני תיקונים, וכל מיני חיקוקים, וכל מיני חוקי יסוד, שיגבילו את הסמכות של השופטים, ואת הסמכות של הממנים לשפיטה, וכן הלאה וכן הלאה, והאם תהיה סניוריטי, ולא יהיה סניוריטי לתפקיד נשיא בית משפט העליון. בשורה התחתונה, אני יכול להגיד את הדבר הבא. אחרי שמנפים את כל הראשי רקע, ומנפים את ה... מנערים את האבק מעל ה... טיעונים העבשים האלה. בסוף, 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 אלעזר, יש שלושה שופטים בירושלים ששומעים את המשפט וחזקה אליהם. פשוט כך, כמה זה פשוט. הם שומעים את התיק, רואים את הראיות, ואין לדיין אלא מה שעיניו רואות, והם יצטרכו להחליט, השם הוא זכאי, לא בגלל שום תיקון חקיקה. אלא אם כן, זה תיקון שהוא משנה עולם. למשל, ביטול אה, סעיף המרמה והפרת אמונים, ששם זה יוצר מצב באמת חדש. שהוא, שהוא חדש לגמרי. אבל לא נראה לי שזה כל כך יקרה, אם יקרה בכלל, ואם יקרה, אז זה בטח רק יקבע מתי העבירה הזאת נעברת, היא תוגדר. הקצוות הפועמים שלה ינסו לקחת מספריים של יד אומן ולקטום את הקצוות. הפורמים והאמורפיים, בסופו במילים אחרות להגדיר את העבירה. אני לא חושב שזה השפיע על משפטו שום דבר מהרפורמה. אתה סנגור, איך התמודדת ברבות השנים שוב ושוב עם המילים הפרת אמונים? <אח> אני עוד במשפטים ידועים קודמים, נניח קצב שהיית מורה, אבל במשפטים אחרים, כל פעם שנתקלתי, אריה דרעי עוד מזמן, כשנתקלתי בהפרת אמונים, אמרתי לעצמי, רגע, איך אפשר לדון בדבר שהוא חסר כל הגדרה? כן, זה... אתה יודע, המיתולוגיה היוונית הנפיקה לנו כל כך הרבה מפלצות עם הרבה מאוד ראשים, וראשים שאתה גודע אותם, ובמקום כל ראש חדשים, מופיעים עשרה ראשים חדשים, וככה הזרועות והידיים והאצבעות והציפורניים, וכל ההידרות <coughs> למיניהן. זה הידרה כזאת משונה, העבירה הזאת, וסך וה... כל הביקורות שהיו על העבירה הזאת, אי אפשר למנות אותם בקרב הוגי משפט אצלנו בישראל וגם בחוץ בעולם. יש מדינות שלא מכירות בעבירה הזאת ומוציאים אותם, אלא אם כן היא נקשרת בכל מיני הקשרים מאוד ברורים לעבירה מרכזית אחרת. איך עובד, לא... איך, איך עובד סנגור? במצב הזה. במצב ש... כזה שאני סגור... בו... חברה, פינון עבירה, לא מגדיר, לא כלום, אז, מה? אז, אז תשמע, הוא, הוא צריך להתמודד קודם כל עם ההגדרות של בית משפט העליון, שזה חלק מחוסר הוודאות שאתה מצביע עליו בעצם השאלה הזאת. אתה נמצא, זה בערך כמו, הנה אנחנו בתוך האולפן שלך עכשיו, ותחשוב שאנחנו בחדר חשוך, בלי חלונות, ויש בפנים חתול שחור, ושמים ר... רטייה על העיניים, ואומרים לך חי... אקדח. ועם כדור אחד, הוא אומר לך, טירה, אבל אתה חייב לפגוע בירייה הבודדת הזאת בחדר החשוך בחתול השחור, שגם את עיניו הוא עוצם, שאתה אפילו לא יכול להבחין בו. אז זה בערך העבירה הזאת, כמו שהיא נראית היום, היא בעייתית. הכוונות מאחורי העבירה הזאת הן טובות. רוצים להיאבק בשחיתות שלטונית, לנקות את השירות הציבורי מתופעות כאלה ואחרות. הסניגור צריך להתמודד עם זה בדרך של ניסיון. איך, איך, איך בית משפט בפרשת שבס בדיון הנוסף אמר זה צריך להיות עבירה שאמון הציבור הופר באופן כזה של עמידה במצב ניגוד עניינים חריב במסגרת מילוי תפקידו ושזה יכול היה להשפיע הכל הגדרות ורטוריקה מופלאה הכל יש רוח ונשיאים וגשם עין אז אני לא חושב שיהיה שקש... קשה מאוד להתגונן מפני עבירה אמורפית כזאת. בעצם אתה גורר אותי, אותנו, לאיזושהי פינה שאמרתי, טוב, היום כבר לא נדבר בה, אני תלמידך בעניין הבא, משנות סוף התשעים, תחילת האלפיים, אתה זוכר, עשינו אז משהו משותף, ואז למדתי תורה מפיך, מה קורה בבתי המשפט, וכמה מערכות שונות בבית המשפט הן בעייתיות מפה ועד סוף הגלות. והנושא הוא בסופו של דבר, איך אתה ניגש לעניין של הסבירות? איך אתה ניגש לעניין, כסנגור אני שואל אותך, איך אתה ניגש לעניין שבא אליך פלוני אלמוני, על נניח עבירת הפרת אמונים, אתה מנבא לו, אדוני, אתה בתוך הסטטיסטיקה טענה בשני אחוז בלבד שאולי תזוכה ואולי לא, ויאללה, לך תעשה עסקה טיעונה, למה אתה מחייך? שאלות נהדרות. שלא טובות, אהב לי תשובות, לא זה חיוך מריר, אני לא יודע מה ראו, מה רואים, ראו על... חיוך, עליי. כן, סבירות אה, הוא מושג, הוא גם אמורפי בדיוק לא כמו, אני, בדיוק אני... כמו המושג כשדיברנו עליו קודם לגבי עבירת המרמה והפרת אמונים, בהרבה מאוד מובנים, סבירות הוא עולם, תשמע, אולי נגיד איזה משפט מקדים, בית משפט נזקק להרבה מאוד כלים כדי לפתור בעיות משפטיות. Uh, מתי הוא נזקק לכלים כאלה? כשנגמרים לו הכלים האמיתיים נקרא לזה במרכאות או בלי מרכאות. אמיתיים? שחור לבן. אמיתיים של שחור ולבן. למשל, או ראיות ברזל, או ראייה פורנזית. אדם, רצח או לא רצח? אז יש לי מצלמה, ויש לי טביעת אצבע, ויש לי דנ"א, ויש לי גם ראיית זיהוי, והכל והכל. אין לי שום צורך בכלים של כל מיני פרזומציות משפטיות, חזקה ש... וחזקה. כלום אין, נגמר. הכל ברור בשחור ולבן. כשהכלים האלה נגמרים, אז הדיין מתחיל לגייס ולרתום לטובת מלאכת המשפט, המלאכה השיפוטית, כל מיני כלים. אז אחד הכלים למשל, זה כלים של מידתיות וסבירות. אז למשל, בסוגיות, דיברת על ספק, סביר. זה סוג אחר של ספק, זה לא, הספק הסביר שם הוא משהו אחר. מהו סביר? האם נגיד השופט בדעת מיעוט, דנציגר, כשזיכה בדעת מיעוט את זדורו, והוא אמר, מתקיים בליבי ספק סביר באשמתו של זדורוב, ושניים אחרים קבעו שאין ספק סביר, אז האם יש או אין ספק סביר? מרגע שאחד אומר ברגע יש, שאחד אמר, ברור. אז ברור שמתקיים, אז איזה כלי מדידה יש לי, אבל זה סוג אחר של סבירות. אז זה מסתבך עוד יותר כשאני הולך לסוגיות שהן לא, הם, הם מדידות. באים? מעולמות אחרות בכלל, מעולמות אחרים, למשל, הפרשה של השר אריה דרעי. שאמרו חלק מהשופטים, לא כולם אגב, גם פה זה מעניין, חלק מהשופטים אמרו שהמינוי שלו לוקח בחוסר סבירות קיצוני. בא שופט אחר, אחד מהם היה השופט דוד מינץ, ואמר לא, בעיניי זה סביר. אבל מה שלא סביר בעיניי זה משהו אחר בכלל. קרא לזה השתק שיפוטי. אתה אמרת שלא תחזור לשירות הציבורי, הנה, ל... אתה, חוזר. לזה, הנה אתה חוזר, אני על זה חוסם אותך. אז הנה, יש לנו באותו הרכב של תשעה שופטים, תשעה או חד עשרה, אני כבר לא זוכר, חד עשרה שופטים, אותו הדבר. אותו הדבר, אותו הדבר, אמר חלק מהשופטים, השתק הוא מונע, ואין שאלה של סבירות, וגם החוק בסדר לצורך העניין, התיקון בחוק עם העניין של המאסר או המצב, אז הנה איזו דוגמה מצוינת, שהשופטים ביניהם מתחלקים בשאלת הסבירות, ובאמת זו שאלה טובה, היא לא רק שאלה פוליטית, היא שאלה שבאה מעולם הערכים. האם מיליון אנשים שאמרו, נגיד, אתה סביר בעינינו שתהיה שר ומושל עלינו, האם זה אומר שאפשר להגיד שזה לא סביר? על ידי מאן דהוא אחר? אז, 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 אז הכלים האלה, שמי שהתחיל להנחיל אותם ביתר שאת היה כבוד השופט בדימוס אהרון ברק, עשה מעשה קשה מאוד. זו פגיעה חמורה מאוד, לא רק בעולם של ודאות משפטית, אלא המושגים האלה גררו אותו ואת בית המשפט לעסוק בנושאים שהם בליבה של הפעילות הציבורית, הפוליטית, ואם אתה נכנס לשם, חזקה עליך שאמון הציבור יכורסם וייפגע מאוד. ואני אוסיף עוד משפט יהודיסטי בעניין הזה, שאתה יודע למה הכוונה? אתה נכנס לשדה של נתת דבריך לשיעורים, אתה בוודאי זוכר את המשפט הזה בעידה. טוב. אבל זה טוב, נכניס, אם אנחנו בעניין הזה, תראה, מדברים על המשפט העברי, ואתה מצוי בו, ואתה באת מעולמות האלה גם. סנהדרין גדולה של 71, שקיבלה פסק דין פה אחד, פסק הדין שלה, פגום, פסול. בטל. בטל, כן. זה מעניין, נדבר על זה פעם. מדוע הוא בטל? אתה יודע מה? זה נפלא הדבר הזה. נקיים עוד שיחות בינינו, וכשנגיע נדון בזה ונוסיף לזה עוד משהו, את אותה משנה בסנהדרין, שבעצם עוקרת עונש מה ואת המחלוקת רבי עקיבא איזה סנהדרין מחובלנית. אתה בטח זוכר את זה, נדון בזה בהזדמנות אחרת. אני רוצה לעבור לנושא הרפורמה. נתחיל, זה נושא קטן, נכון? שולי, קטן, קטן שיק. בוא נשאל שאלה בלתי נסבלת בעליל, טוב או רע ליהודים? אני... טוב ליהודים, תסביר למה. טוב ליהודים וטוב לערבים וטוב למיעוטים וטוב ללהט"בים וטוב לכל המיעוטים באשר הם שחיים במדינת ישראל וכל מי שיוצא בשצף קצף נגד הרפורמה וקורא לה בכל מיני מילות גנאי. כגון הפיכה או מהפכה, אגב, אני לא בטוח שזה גנאי, אבל לשם, מה, לשם מותק, הם מכוונים. תראה, מהפכה זה מקבל משמעות אלים וצבאי, ואני לא יודע מה, אבל הפיכה, גם, גם לא טובה. גם טוב. הפיכה לא טובה. שינוי ערכים. אבל סלב. שינוי, אבל, אבל מה זה ערכים בכלל? אתה הרי מכיר את פרופ' ישעיהו ליבוביץ'. כמעט. אה, כן, מכיר אותו היטב. אה, בכלל יש תפיסה פילוסופית אה, של מה זה ערכים בכלל. הוא לא מכיר בקיומם של ערכים אוניברסליים. הוא אומר, למשל, על נגיד ערך קדושת החיים, האם זה ערך מקודש ואוניברסלי? הוא אומר לך, לא, לא. הוא אומר לך, כי אותו אקדח טוב. שהרג את פלוני, מקבוצת השיוך שלו, הוא גיבור. הקבוצה השנייה קוראת לו טרוריסט. אז הנה, חיים הלכו, ואחד חושב שזה דבר נפלא, והשני, אז אפילו בעניין כזה, אפילו תמצא בנושאים נוספים, אבל זה, אני לא רוצה ל... לה... להתפרס. אבל אני, אני אומר את זה ב, בעולם של, של, של ערכים, שלשם בדיוק נכנס, yes. נכנסת הרפורמה. היא נכנסת ושואלת את עצמת השאלה בהפרדת הרשויות, איך אנחנו מתנהלים במדינה דמוקרטית אמיתית. או איך האם... אנחנו מאזנים את הכוחות השונים במדינה דמוקרטית אבל, אמיתית. כן, כן. אנחנו לא רואים כבר... אותו דבר, אבל תשימי לב. אז תראה, בתולדות ימי, אני יודע, ההיסטוריה המתועדת פחות או יותר במאה החמישית לפני הספירה נגיד, לא יודע מי היה הראשון, אבל נגיד לאו הוצא כזה, ואחר כך אפלטון, אריסטו וסוקרטס. מי החברים? וכל החברים עד, עד ימינו, ומהדמוקרטיה האתונאית, שקבע עיקרון מאוד פשוט, העיקרון של הכרעת הרוב, של הריבון. זאת אומרת, אגב אומר את זה אפילו שופטים של בית משפט העליון עוד כאשר אהרון ברק כיהן שם, כאשר כיהן תחת נשיאותו של מאיר שמגר, שופט המנוח הידוע לטוב בכל מידותיו וידענותו הרבה, הוא אמר שהמחוקק יכול לחוקק הכל והוא מעל הכל. לא בטוח שהוא אמר את זה כמוני, זה לי הצעה יפה מאוד, אבל נדמה לי שבערך כך הוא אמר. זאת אומרת, השוויון והעצמאות והפרדת הרשויות והאיזון לא פוגעים בעיקרון שהוא עיקרון העל. הכרעת הרוב, העיקרון הזה קובע שהרוב שולט בלי לפגוע במיעוטים. אני מסתכל על הרפורמה הזאת מכל הכיוונים, בחנתי אותה. אני לא מצליח להבין היכן היא פוגעת בערכים של בערכים ותזכור את ההסתייגות מה זה ערכים, בערכים של קבוצות מיעוט, בזכויות אדם, בזכויות יסוד שלנו היא לא פוגעת באף אחד, אם כן לא פוגעת אז השאלה אז על מה המלחמה, המלחמה היא על כוח ועל שלטון כי אם נקבל את התזה הבסיסית של המתנגדים לרפורמה המשמעות היא שהם רוצים להפר את האיזון בין הרשויות לקחת כוח מכאן ולתת כוח כמעט בלתי מוגבל לרשות השופטת, טוב, האם כשאנחנו מדברים על העקרונות הללו, הכל כך מורכבים ודיאלקטיים, האם אנחנו יכולים להביא נוסחה לעולם, יש כאלה שמביאים נוסחה לעולם, שאומרת, הנה האיזון הקדוש והטוב והשלם והמושלם, שאני לא יודע מה הוא במציאות האנושית מה זה עיקרון שהוא טוב לכולם, טוב לכל? אני מחפש... איזשהו סידור עניינים בתוך כל המחלוקת המשוגעת הזאת, ואני רוצה להציע לך הצעה. אתה רואה סנגור. סנגור, מעצם טבעו, מסוגל פעם להגן על זה ופעם להגן על זה. אני מניח שלכל סנגור בסוף הגון. יש איזה שהם מגבלות וגבולות, אומר זה, לא אני, זה, אני לא רוצה וכולי. האם אתה מסוגל גם להגן על הצד השני? אתה יודע מה... מי זה הצד השני? רגע, אופוזיציה. לא, אתה מתכוון תומכי, המפגינים, המתנגדים, כן, כן. אתה יודע מה, אני לא רוצה להגיד, להגיד אלא לייצג, לייצג אותם, זו המילה. אני יכול, שאני יכול, אני לא אעשה את זה. אני לא אעשה את זה. אני רוצה להבין את ההיגיון. אני אגיד לך, אבל אני לא אעשה את זה כי, כי, אתה יודע, היזהרו, חכמים זה... אתה פחות שתשכנע? לא, בוא נגיד את זה כמו שחז"ל אומרים, חכמים יהיו זהירים בדבריכם, שמא מתוכם זה החצי שלא תמיד אומרים אותו. אומרים יהיו זהירים בדבריכם, נקודה. אבל להמשך מהו? שמא מתוכם ילמדו העדים לשקר. זאת אומרת, אני חושש מהבורות, ועוד יותר גרוע, מבורות שתתחבר לרשעות. ובמתנגדי הרפורמה, אני בטוח שיש הרבה מאוד אנשים שהם תמימי דרך ומאמינים באמונה תמימה וזכה בעמדות שלהם, וזה בסדר גמור. אני בטוח שיש גם כאלה שאין להם לא תום לב בתוך העניין ולא שום דבר אחר מהסוג הזה ולכן אני לא אעשה את מלאכת ההגנה הזאת כי יפרשו את הדברים באופן לא נכון הדבר היחידי שאני מוכן לומר שאותם אלה שבאים בתום לב וחוששים שהרפורמה תפגע בדמוקרטיה ובחלשים, אני מצפה ובחלשים, ובחלשים. ובחלשים אני מבקש מהם, מכולם, אחד אחד ויש להם אנשים גבוהי מצח ונבונים וחכמים ומבינים באסטרונומיה בהצטגננות, וגם בתורת המדעים ובעולם הרפואה וגם טייסים אפילו. ואיך הכנסת את ההצטגננות? ש... ש... שזה הרמב״ם מה... אמר משהו על ההצטגננות, תכף אני אגיד לך. אחר כך נדבר על הרמב״ם. אחר כך נדבר. אבל אני אומר אח... לך, אחת... אבל... אבל... מח... שיבואו ויקיימו דיון מעמיק ולא דיון של הטלת חרמות, תבואו לוועדות. תבואו לוועדת חוקה, תבואו ותקיימו דיון, ולא לעמוד ולגדף ולנאץ ולהשמיע סיסמאות קלושות שמהם אתה לא לומד דבר וחצי דבר. סיסמאות על גבי סיסמאות על גבי... אתה אומר להם, אבל למשל, הנה, אין... אין אה, בא, בא, בשיטה הבריטית אה, בית משפט איננו יכול אה, לבטל חוקים, למשל. או השיטה, אבל יש שם מורכב או בניו זילנד, באוסטרליה, ובעוד כל מיני מדינות. אתה מודע לזה, אבל שיש שם תהליך מורכב של אישור. בוודאי שאני מבין את זה, בוודאי שאני מבין. אבל בואו תקיימו את הדיון הזה. אתה שמעת מישהו רוצה לקיים את הדיון הזה, חוץ מחרם מוחלט שנועד למוטט את המדינה, כמעט עד כדי פגיעה באינטרסים חיוניים של המדינה בארץ ובעולם, ממש אמירות BDSOיות. חריף מאוד <עת> היית. עד עכשיו. כדי כך, מי שמוציא את הכסף שלו מכאן, ומי שהולך ומכפיש אותנו בחוץ, וזה יכול להיות גם השגרירה למשל, היוצאת משלנו בפריז, הגברת יעל גרמן מיש עתיד, היא אומרת, שם היא אומרת את זה עדיין בכובעה כשגרירה, אינני יכולה להישאר, אה, לייצג את מדינתי בממשלה החדש, החדשה הזאת, שבאה עם הרפורמה. זה דבר בלתי נתפס. אני לא רוצה להשתמש במילים החמורות שמתארות התנהגות שפוגעת באינטרסים חשובים של מדינתך. אתה יכול להסביר לי, בהמשך לדבריך, מה מתחבא מאחורי עמדה שאני אינני מסוגל להבין אותה, אלא אם כן אתה תאיר את עיניי, אפילו שזה לא עמדתך, הגברת חיות. אני לא מכיר אותה אישית, כמובן, או לא כמובן, לא משנה. ואני מנסה להבין מה עומד מאחורי הרעיון שלה, לא להופיע בפני ועדה מוועדות הכנסת. כלומר, ראש המערכת השיפוטית, בדרגה כה בכירה, עמדה מנהיגותית, חשובה, כל המילים תהיינה נכונות, ועדה קוראת לך להופיע בפניה, ואתה אומר, את אומרת, לא בא לי. אתה יכול את להסביר את לי את זה? אתה יודע, פה אני אהיה זהיר שבעתיים <אח> ואני אגיד את הדברים הבאים. א', גילוי נאות, אני כן מכיר אותה אישית, ויש לי, אני, יש בינינו יחסי חיבה והערכה. ויש לי כבוד רב אליה, והיא נשיאת בית משפט העליון, ואמר מי שאמר כבר, יפתח בדורו כשמואל בדורו, והיא לא יפתח. אף אחד מאיתנו לא שמואל, אבל היא יותר במקום. זאת אומרת, תכבד כל שופט באשר הוא באותם ימים. נכון? כך כתוב. חז"ל. חז"ל, לא, זה מופיע גם בספר דברים. יפתח בדורו כשמואל בדורו. לא, זה לא אמן, זה נאמר בפרשנות. לא, מופיע בפרשנות של רש"י. אני אזכיר לך בדברים הכתוב, ו"הובאת אל הכהנים ואל הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ושאלת והגידו דבר המשפט". זאת אומרת, אמרו, אתה בא אל השופט, מה זה השופט שיהיה בימים ההם? שאל הפרשן, רש"י. זאת אומרת, שיהיה בימים ההם, משמע, כל שופט שנמצא באותם ימים הוא כשמואל. יפתח בדורו, כשמואל בדורו. זאת אומרת, תכבד. אני מכבד כמובן, ובוודאי שהיא לא יפתח, במובן הזה היא נחשבת לשופטת מכובדת, טובה וזה. אבל, אחרי שאמרתי את ההקדמה המג... הזו, אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושב, עם כל הכבוד שיש לי אליה, והמון כבוד, זה היה משגה חמור. היה משגה חמור לעמוד ולנאום את הנאום. הראשון נגד הרפורמה ובאופן שהוא נאמר. זה הכניס אותה במובן מסוים להתבוסס בתוך זירה שראוי היה לא להתבוסס בעוצמות כאלה. הפעם השנייה הייתה כאשר אה, אה, אולי התקיימו מפגשים שלא היו צריכים להתקיים באותה עת. נגיד עם שרת המשפטים בדימוס Uh, לשעבר, זאת אומרת, שקד אתה ציפי, לבני, ציפי לבני, ציפי, ציפי uh, לבני, ציפי, ציפי. לבני, uh, אני חושב שזה, uh, למען הנראות, לא שיש איזה פסול שנעשה, לא נראה כמשהו מזימה שם, אבל הנראות יש לה משהו בימים אלה, ולזה מצטרף העניין האחרון, כאשר היא, כסמל שלטון, אני לא יכול לברוח מזה, אנחנו, אנחנו חייבים לכבד, היא עומדת בראש מערכת המשפט, והיא כחלק משבעת סמלי שלטון, הייתה צריכה להיות שם. לא רק בוועדה שאתה מדבר עליה שהיא לא הסכימה, זה הדבר הרביעי, אני אומר. שהיא לא הסכימה לבוא בט"ו בשבט, ביום חגה של הכנסת. זה שכ... הדבר הרביעי... מרוב זה... שהייתי אמור מהוועדה, שכחתי את זה. הדבר הרביעי זה עניין הוועדה. אתה יודע שאהרן ברק, בלי שהזמינו אותו, הוא מגיע <laughs> לוועדה. היה לו חשוב, כנשיא בית משפט העליון, לבוא ולקדם. כשהיו חוקים שישבו על המדוכה, כן, היה מגיע ומדבר ומדבר עם חברי כנסת שזה לא נכון להעביר איזה חקיקה, היא חקיקה שגויה או לחזק איזה מגמה לגבי חקיקה מסוימת. הוא עבד שעות נוספות בעניין הזה ו... והוא קידם חלק מהדברים ש... שהיו מאחורי הקלעים, זה לא בסתר כי זה היה מול ועדת חוקה, חוק ומשפט חוק, של הכנסת. אני חושב ש... בצד ההערכה הגדולה שיש, זה היה המשגה. שמע, אנחנו בנושא חדש, ובעצם פרק חדש בשיחותינו. בשיח, אני רוצה לבדוק את העניין של היועץ המשפטי לממשלה, שיש לו שני תפקידים, פרקליט ראשי ויועץ משפטי לממשלה. רבים מאז ימי דניאל הפרופסור פרידמן, שישב גם פה באולפן לפני שבוע. תומכים ברעיון הזה, ונראה לי שהיום זה מוסכמה די כללית על מרביתו או חלקים מרחבים של מרביתו. הציבור. מרביתו. מרביתו. אמרתי מרביתו. כמו גם, אגב, אני חושב שמרבית הציבור מבין שצריך והגיע הזמן לשינויים מקיפים במערכת המשפטית, רק הם לא דנים בזה. אוקיי. מה אתה חושב על הפרדת התפקידים הזאת, ואם יש לך הסבר, מאחר ואתה עתיד לתמוך בכך, אם <אח> יש לך <אח> הסבר למה זה לא קרה עד היום. למה זה לא קרה? כי זה יותר קל להשיב על זה, כי כל מי שהיה שם, אין לו שום עניין לתמוך ב למה? בהחלשת כוחו. <coughs> אני לא, לא מכיר שום פקיד שהיה כן. בתפקיד אבל רב עוצמה, אבל ש שנפטר, שנפטר מ מכוח, השיל מעליו חלק מסמוכויותיו. אני לא מכיר כזה דבר, ולכן כל היועצים במשפטים לדורות, לדורותיהם, <תנגדות> <תנגדות> בטח מהתקופה, בוא נדבר מהתקופה הברקית של אהרון ברק ואילך, הייתה התנגדות נחרצת, אנחנו שומעים את זה עד היום, כולם עדיין חיים, חיים טובים וארוכים עד מאה ועשרים. הם מתנגדים, הם מסבירים את זה בהסבר שבעיניי הוא לא מחזיק מים הם אומרים, שאם אתה, סוד כוחו של ומעמדו וסמכותו של היועץ המשפטי לממשלה, זה שיש לו אפשרות גם להעמיד לדין את בכירי המנהיגים שלנו. כי אז היכולת שלו להיות בר סמכה בעניינים, בכל העניינים, היא גדולה. אני לא מצליח להבין עד הסוף את הטיעון הזה, אני מבין אותו, מה הם מתכוונים, אבל בעיניי הוא, לא, הוא לא נימוק משכנע. לכן, לכן צריך לפצל אותו. עכשיו, הסיבות למה לפצל אותו, גם נגיד את זה בקליפת אגוז, כי אני לא מכיר שום תפקיד בעולם, בעולם בכלל, עם כוח, כוח וסמכויות שאין להם שיעור. אין להם שיעור, הן לא מוגדרות בשום מקום, חוץ מוועדות שהוקמו והגדירו סמכויות, אבל לא בחוק, נגיד חוק יסוד היועץ המשפטי לממשלה, שיגדיר מהם סמכויותיו, מתי אפשר למנות אותו, תקופת כהונה קצובה, לא קצובה, מתי אפשר לפטר אותו, האם זה משרת אמון, לא משרת אמון, מה בדיוק יכול לעשות ולא לעשות וכולי, והכי חשוב גם להגביל, להגביל אותו, עכשיו למה כן צריך, ל... לא רק בגלל גודל הסמכויות וכוחו הרב, הוא לא נבחר לתפקיד הזה, והחלטה של פקיד היא הרד גורל. תראה מה קרה בחמש שנים האחרונות, בגלל החלטה, לצורך העניין של איש אחד, היועץ המשפטי לממשלה. מנדלבליט. מנדלבליט. מנדל אנחנו מ-2019 בחמש מערכות בחירות, שכילו את האנרגיה, את הלכידות בתוך החברה הישראלית, ואת תחושת האחווה שהייתה. ב... אחווה. אחווה. שהייתה עד אז, אבל לא מה שקורה היום. ושלא לדבר על הפגיעה הכלכלית של עשרות מיליארדים שיכלו איתם לבנות עוד חמישים בתי חולים בישראל. למה הם לא הצליחו עד היום? אז קיבלתי רק בהערת ביניים שזה לא רק הוא אחראי למערכות הבחירות החוזרות ונשנות. בסדר. אי אלו אישים פוליטיים, לא ניכנס בסדר לזה. בסדר, אבל... אבל אני לא רוצה להרחיב את <אח> זה. <אח> אני רק <אח> אומר, <אח> צריך לפצל. וגם למנוע את ניגוד העניינים המובנה שנמצא בתפקידו של יועץ משפטי שביד אחת הוא מייעץ לראש ממשלה וביד השנייה הוא שולח אותו לבית הסוהר. אין ניגוד ענייני יותר מזה. נוראי, נוראי. להביא עוד הרבה מאוד דוגמאות שיחדדו ויסברו את האוזן עד כמה התופעה הזאת היא תופעה בלתי נתפסת שזה גם מה הבעיה? יהיה יועץ משפטי שיועץ לממשלה כובע אחד, ויועץ משפטי אחר, שקוראים לו תובע כללי, כמו שקורא למשל תובע כללי בארצות הברית, והוא אגב שם במשרת אמון, כשבא נשיא חדש, כל האדמיניסטרציה הולכת הביתה. אוספת את הדברים, הולכת הביתה. אני רוצה להוסיף עוד פעם בתוך דבריך, ליימן, בענווה נקרא לזה, כי לא הייתי אף פעם בעבודה שלכם ובתפקידים האלה. אני חושב על... יועץ משפטי לממשלה שמסתכסך עם קלוני אלמוני, עם שר מסוים. ואתה יודע, הרי יש אגו, ויש עניינים אישיים, ויש עלבונות, וצרים, וצרכים, והכול, הכל, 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 שים אותם בסל אחד, ופתאום מגיעה אליו החלטה, כן, לא להעמיד לדין, כן, לא לפתוח בחקירה. אני, אני אומר, באמת, זה, זה מעל המין האנושי. האם הוא... אני צודק בחשיבה הזאת? הוא... אמר השופט אהרן ברק, כשהוא דן, אחת... לא רק הוא. כל השופטים אמרו את זה, אבל אהרון ברק אמר בקשר לטענה של הגנה מן הצדק למשל, או חשין הגדיר את זה עוד יותר טוב, מישאל חשין המנוח, שהוא דיבר על אה, כאשר יש שפיטה של אדם אה, בחריצת דין מוקדמת, נגיד בתקשורת או משהו כזה, אז הוא אמר על השופטים, גם שופטים הם בני אדם, ואם הם נחשפים למסה קריטית של חומר <מח> מזהם, <מח> שמזהם <מח> את תודעתם, <מח> עד כדי שאי אפשר שדעתם תהיה עוד נקייה, מבטלים את המשפט. נגד אותו אדם. ברור שהשופט הוא רק בן אדם, ויש כאלה שאומרים במקרה הטוב. אז, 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 אז וכנה אתה... זה לגבי התובע, היועץ המשפטי. זה ולג... לגבי כולם, לכן אתה חייב, חייב ליצור מנגנונים שמאזנים, מנקים ומנטרלים את ניגודי העניינים שאנשים כאלה נמצאים בתפקידיהם, ואיך אנחנו יודעים שהם הם, הם נכשלים באופן... אינהרנטי, באופן טבעי בתוכה הזה, כי תמיד, במקרה הטוב, חצי מהציבור תומך בעמדתך, וחצי חושב שעמדתך היא פסולה ומוטה ושקלה שיקולים פסולים. את זה צריך למנוע. יש לי עוד כהנה וכהנה שאלות, אבל יושבת כאן אישה בתוך האוזנית, ומודיעה לי לזר, תם הזמן, אז אני אעשה שתיים-שלוש שתיים, שאלות, שאלות מהירות מאוד. ענת ברשותך, ברצות, ואנחנו נסיים. לצערי הרב, מוקדם מדי את השיחה הזו. שמע, נעשה את זה קצר ומעט. שלב השאלות המהירות נקרא לזה. אתה אזרח מודאג? כן. ספר לי ממה. מלחמת אזרחים, ואני גם אומר שהיא מלחמת אחים. היא לא מלחמת אחים. למרות שמישהו כתב לי, בנימה של העלבה, אתה לא אח שלי כשאמרתי את זה בשום מקום. תגיד לי, אתה היית רוצה לשאת באחד משני התפקידים? תובע, יועץ משפטי לממשלה? כש... כש... או אם זה יהיה מונח ממש על השולחן, אתה תבוא להתייעץ איתי? <laughs> אני אתייעץ <אני laughs> <laughs> איתך, אלעזר, אנחנו מדברים כבר עשרות שנים. <laughs> <laughs> אז אני רוצה להעלות לסיום משהו מעשרות שנים, ואתה זוכר איפה גיליתי את הדבר הזה? דומני בערך לפני 12 שנים, בילינו איזושהי חתונה מאוד ייחודית ויפה ומיוחדת, אתה זוכר? נגיד של מי? של הבת של גד אסולין, מותר, כן. גם היה כאן אורח. זה מעשה נפלא. שקע בעולמו, בעולמו, בעולמה של הגות, של הגות. עזב את עולם החומר, הפסיק להיות איש עסקים, הפסיק להיות עורך דין, משגשג, נהיה רק איש רוח, וכותב ספרים וזה וזה. טוב, ורבו נפטר לפני שבוע, אתה יודע זה כן. טוב, אני, את זה, בגיל 90. טוב, אני מגלה עליך אז משהו, ואני מכיר אותך מצעירותנו, עוד בירושלים. אנחנו צעירים עדיין. כן, עדיין, אבל צעירותנו העוד יותר צעירה. ואני מגלה שכמו שהוא שקע בעולם הרוח, אתה שקעת בעולם המורה נבוכים והרמב״ם. חן כן, כן. תספר לי על זה. תמיד אני נמצא בעולמות האלה מאז, שחר, <laughs> מאז הייתי ינוקה. אבל uh, כשהתגרשתי, אז uh, נכנסתי uh, עמוק עוד יותר, וזה מה שאני עשיתי כ-20 שנים האחרונות. Uh, כי אתה יודע איך מתחיל מורה נבוכים? ודא, אני חושב. ‫לדע לא כי נפש פתיח. האדם אחת היא. ‫אז הנה, חמש מילים. אני חושב שזה ככה מתחיל. ואז מתחיל הדיון בנפ... בנפש האדם, מהי? ‫ואז אני עדיין לומד וחוקר מהי נפש האדם. ‫ואם נגיד איזה סוג של שורה תחתונה, הדרך שאני תופס את הרמב״ם, היא סייעה לי כמעט בכל משבר שאני חווה בחיי, להתגבר עליו בדרך רציונלית, אפילו עם קריצה לשמירת מצוות כל הזמן, כחלק מהפרוגרמה של דרך חיי. אתה יודע, אם הבנת, לצורך? לא, לא, לא יפה להגיד לי, אני לא יודע אם הבנת, עד היום לא... לא, התכוונתי להגיד... ציון עמיר לא העלה פציעות חד עכשיו, למה אתה מלא מוציא? לא יפה. עכשיו, שמע משהו. אנחנו מסיימים בנקודה זו, והזיכרון שלך לא רע, וגם שלי, נקרא לזה לא רע, ואנחנו יודעים מה הנושא הבא שאנחנו פותחים איתו, מה זה הדבר הזה שהרמב״ם ותורתו ומה ששקעת בתוכו, השפיע על חייך במשברים ובפרשיות דרכים, אוקיי. אומר לך משהו אישי עליך, שאתה לא רואה, כי אתה לא רואה את פניך. כל החצי שעה ומעלה שאנחנו מדברים, ועושים פרק אחר פרק. אתה, ציון המאיר, נקרא לזה חמור סבר, עם הבאות וכולי. מרגע שהתחלת לדבר עם הרמב״ם, נערה וחיוך גדול על פניך, גם עכשיו אתה קורא חיוכים. זה נכון? ציון אמיר, עורך הדין ציון אמיר, תודה רבה לך. תודה לך. ושיחתנו הבאה תתחיל עם הרמב״ם. תודה. ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם עמנו. אני אישית מצטער שנאלצנו, אבל ככה זה בחיים, הזמן נגמר, ואני מזמין אתכם. גם לצפות בנו וגם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. חומרים, ים של חומרים יפתח בפניכם ואתם תקבלו את החומרים הישר עליכם ולפני כולם. וואו, תודה רבה, שלום, שלום לך ציון אמיר, ביי ביי ולהתראות.